הגיגים. אז הכל הגיגי הלב, זה מה שהכל קורה בתוכנו, שם עיקר המלחמה. אז הדבר היסודי מאוד זה הנקודה הזאת. נוסיף בזה עוד, בנקודה הזאת עוד דבר, הרמח"ל, בספר אוצרות הרמח"ל, יש לו פירושים על החומש. בפרשת שלח לך, המעשה של המרגלים, אז הרמח"ל אומר שעם ישראל הייתה להם טעות. הם ביקשו ממשה רבנו שישלח מרגלים. עכשיו, הרמח"ל מסביר, הם סברו, היה להם סברה, שזה מהלך נכון, של השתדלות. יש מהלך של השתדלות, שאנחנו לפני מלחמה, אפילו אם זה מלחמה רוחנית בארץ ישראל, בירור, אבל איך שלא יהיה, צריך לעשות השתדלות. אז המסביר, הרמח"ל כותב, אומר הרמח"ל, עם ישראל טעה בזה. מה הייתה הטעות של עם ישראל? הוא אומר, יש מצבים שבאמת ההנהגה משמיים שצריך לעשות השתדלות. אבל יש מצבים שלא צריך לעשות השתדלות, אלא רק לסמוך על הקדוש ברוך הוא. והעם ישראל טעה בנקודה הזאת. הוא טעה בנקודה שהם חשבו שצריך לעשות השתדלות, ובאמת הדבר הנכון היה לזרוק לגמרי את השכל. אין עוד מלבדו, מה שיהיה יהיה, השם איתנו, השם מנהיג אותנו, הוא כבר יוליך את כל המהלך. עכשיו גם אנחנו למעשה, יש משנה בסוף מסכת סוטה, אז המשנה בסוף מסכת סוטה מדברת על מה יהיה לפני הגאולה, בעקבתא דמשיחא. שם המשנה אומרת את הדברים הקשים שידועים, פני הדור כפני הכלב, קלה תקום בחמותה, הגפן תיתן פריה, היוקר יאמיר, ואז המשנה מסיימת, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. אז שואל אחד המפרשים, אני לא זוכר כרגע מי זה, הוא שואל, הוא אומר, אין דרכה של משנה לדבר דיבורים של אמונה. משנה זה הלכה. יש מדרשים, זוהר, תוספתות, אבל במשניות, רבי יהודה הנשיא, שהוא תיקן את המשניות, הוא תיקן אותם באופן כזה שמשנה אומרת לנו את ההלכה. אז הוא אומר, למה הוא הכניס את הנקודה הזאת, השאלה שלו, למה רבי יהודה הנשיא כתב במשנה הזאת, אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. זה דיבור של אמונה. מה זה שייך למהלך המשנה? ואז הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר שזה ההלכה. ההלכה בעקביתא דמשיחא, אין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים. שהנקודה שאנחנו צריכים זה מאוד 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 להתחזק באמונה ולדעת, השם מנהיג אותנו. עכשיו, ודאי אנחנו מתפללים שיהיה לנו זכות שהצבא יוכל להגן עלינו. אנחנו יודעים שאנחנו מתפללים על זה, זה לא סתירה, אבל אדם, אזרח, מה הוא יכול לעשות? מה יש לנו? אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אז ההלכה שלנו זה, אין לנו על מי להישען על אבינו שמיים. כל הזמן להתחבר עם הנקודה הזאת. תודה רבה. להתחבר עם הנקודה הזאת של לסמוך על הקדוש ברוך הוא. השם מנהיג עכשיו מהלך. אנחנו לא יודעים, אנחנו כולנו מקווים שהמהלך שהקדוש ברוך הוא מנהיג עכשיו זה מהלך של גאולה וזה באמת מלחמת גוג ומגוג. עדיין, לפי האמת, עדיין בצורה מוחלטת אנחנו לא יכולים לדעת. למרות שיש פה הרבה סימנים שאנחנו כבר פה לפני איזה מהלך מאוד לא פשוט. כי מה שקרה זה דבר, מעולם זה לא היה במדינת ישראל. זה מזכיר את הפרעות של תח ותת. של חמלינסקי, זה דברים מאוד קשים מה שהיו. אז לכן גם זה, אם הדברים כל כך קשים, כנראה שזה גם מהלך מאוד לא פשוט, הדבר הזה. לכן העבודה שלנו זה מאוד להשתדל. אנחנו צריכים לדעת מה היעד שלנו. היעד שלנו זה אמונה עם שלוות נפש, עם ביטחון בשם, עם שמחה. לדעת, השם מנהיג את עם ישראל, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הכל לטובתנו, לטובתנו הנצחית, אין פה שום, זה לא חס ושלום, זה רק אהבת השם אלינו, כל הנקודה הזאת. והעניין הוא שבשכל קל להבין את זה. איך אנחנו משיבים את זה אל הלב? לא זה, לא איך משיבים ללב של מישהו אחר. קודם כל, כדי להשיב ללב של מישהו אחר, קודם כל אנחנו צריכים להשיב את זה אל הלב. אז פה צריך לדעת, שאין עצה ואין תמונה, זה הדרכים של התפילות. זאת אומרת, שהראש יהיה כמה שיותר עסוק בתורה ותפילה,
וכמה שפחות לשמוע לחדשות. לא שלא לדעת מה קורה, ודאי, אנחנו לא זה, לא עכשיו עלינו לאיזה גלקסיה, אנחנו פה, לדעת מה שקורה, אבל כדי לדעת מה שקורה לא צריך לשמוע את כל השטויות שלהם. זה כל היום, אני נכנס לי היום איזה חנות, שראיתי אותם מדברים, איזה כמה הבלים של שטויות שהם מדברים. הרב אמר השבוע, אסור להקשיב להם. למה? זה כל הדיבורים שלהם, זה דיבורים של כפירה, של דמיונות, זה כוח המדמה שלהם כל כך חזק. מסכנים, מישהו יהודי הוא מסכן. לא אומרים את זה בהקפדה, פשוט מסכנים, שבועים בעולם של דמיון. להשתדל לא להקשיב להם הרבה, ולאחוז. אז הרב אמר, או בעיקר, או גמרא או תהילים, שאדם ילך כמה שיותר. אדם יכול לגרוס, לא משנה, אדם קשה לו גמרא, משניות, אדם קשה לו משניות, הלכות, חומש, סיפורי צדיקים, לעסוק שהמחשבה תהיה במקום הזה, ומי שיש לו אפשרות להגיד כל יום ספר תהילים. ואם אדם לא יכול מצד המציאות שלו, אז להגיד כמה שיותר תיקון הכללי. להגיד 7 פעמים, 4 פעמים, 5 פעמים, כמה שאדם יכול. זה למעשה, מה זה הדברים האלה, מה הם פועלים? הם פועלים שנוכל להשיב אל הלב מה שאנחנו יודעים במוח. את הידיעה שאנחנו, הרי כל אחד, ברוך השם, ישאלו אותנו, יש כוח חוץ מהקדוש ברוך הוא? מה אנחנו נגיד מיד? אין עוד מלבדו, אבל זה במוח. כל העבודה הזה, וידעת היום והשיבות אל לבבך. והשיבות אל לבבך, אז הרב אמר, להחזיק את הראש בתוך תפילה, בתוך תורה, זה מה שעושה את ההשבה אל הלב. לדעת, כל תיקון הכללי שאנחנו אומרים, מוריד את זה עוד קצת אל הלב. ולא, לא, זה, אנחנו לא במצב איזה. אנחנו במצב מאוד מאוד לא פשוט. מה שקורה, זה ללכת עם, ממש ללכת עם הנקודות האלה. ללכת עם הנקודות האלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להאמין בך, תעזור לי להרגיש בלב את האמונה בך, שזה לא תהיה אמונה שכלית, שאני יודע בשכל, זה גם דבר גדול, אבל עכשיו העבודה שלנו חייבת להיות עבודה של השבה חזקה מאוד אל הלב, להשיב את הדברים אל הלב. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, זה אנחנו שמענו מקרים דברים נוראים, מזעזעים. קודם כל, מומלץ לא לראות את הדברים. זה רק מכניס, זה מקשה לאדם, זה עושה מסך, האדם לא יכול להוריד אל הלב את זה, הדברים האלה. לא לראות, לא, כמה ש, ממש זה, בריאות הנפש, בשביל בריאות הנפש. כמו שאמרנו, ודאי שאנחנו צריכים להתעדכן במה שקורה, כן? אז זה אדם שומע פעם אחת חדשות ביום, זה, או מקסימום אומרים לו, אם צריך, עוד פעם, לא משנה. אבל לא להיכנס לתוך עולם המחשבה שלהם בדבר הזה. אבל פה אנחנו רוצים להגיד משהו, שמעתי את זה מהרב שלשום. הרב אמר דברים מאוד חריפים וחזקים על הנקודה. הוא אמר שהתרבות החילונית היא נכנסה כל כך חזק כבר בנשמות, וכולנו יודעים את זה, בתוך עמנו אנחנו יושבים, כולנו יודעים איזה כוח של שיגונות, של תאוות, של דמיונות, של ממון, של כבוד, כל זה. אז הוא אמר שכל ההרוגים, ככה הרב אמר, הוא אמר כל ההרוגים היו נשמות טהורות שכבר אי אפשר היה לעזור להם. והקדוש ברוך הוא זיכה אותם למות על קידוש השם, אברהם אבינו מקבל את הנשמות שלהם, הם עלו ישר להיכל כתר דקטר. זה, הוא אמר, הם הפכו להיות יהלומים בכתר של הקדוש ברוך הוא. והוא אמר, הם כל כך היו שבועים כבר בתרבות הזאת, שאי אפשר היה לעזור להם בדרך אחרת, וזה זכות שהקדוש ברוך הוא זיכה אותם. ובאמת, אנחנו מכירים כחלק מהנרצחים, זה כפשוטו היו נשמות טהורות. הם פשוט בכלל לא ידעו מימינם או משמאלם. והרבה מאוד, גם מהמסיבה, הם הרבה מאוד היו בתוך תהליכים של תשובה. שלא יכלו עוד להתנתק מהקשרים האלה, מכוח הדמיון הזה. אז צריך לדעת שכל אלה שנהרגו, הם מתו על קידוש השם. ולמות על קידוש השם, היה לי שיחה לפני ראש השנה עם הרב, זה היה ממש לפני זה היה ברומניה. דיברתי עם הרב. אז הרב אמר לי, זה המילים שהרב אמר לי את זה לפני חודש, בגבול ברומניה. הרב אמר לי שאדם צריך להתפלל כל חייו
שברגע שהוא גמר את העבודה שלו בעולם הזה, יזכה למות על קידוש השם. ואם יש לו את הזכות הזאת, אז הוא זוכה פי מיליארד יותר ממה שכל הוא עשה כל ימי חייו. הנקודה הזאת היא מאוד מאוד גבוהה. היום ראיתי מאמר של רבי אלחנן וסרמן, הוא היה אחד מגדולי התורה לפני השואה, והוא בעצמו מת על קידוש השם. הנאצים ימח שמם וזכרם הרגו אותו. אבל זה מאוד מעניין, הוא כתב כמה מאמרים על, על מיטה על קידוש השם. היום ראיתי אחד המאמרים שלו, הוא כותב שמה, אומר, אדם שזוכה למות על קידוש השם, אפילו יש לו עוונות יותר מירובם בן נבט ובני דורו, שעשה עגלים ועבודה זרה בעם ישראל, אפילו יש לו יותר עוונות מירובם בן נבט, אומר, אין לשאר את גודל מעלתו והמחיצה שאלה, לאן הוא מגיע. ואז הוא מביא את הרמב״ם, הרמב״ם זה, הרמב״ם היה כותב אגרות לתימן, היה ליהדות תימן, אז זה נקרא אגרות תימן, מה שהוא כותב להם. אז הרמב״ם כותב להם, ומה שחזל אמרו, שיש לו זכות עצומה, הם לא התכוונו רק לצדיק ובעל מעשים טובים, אלא לכל יהודי שמת על קידוש השם, זוכה למה שכתוב. אז אמנם אנחנו מקווים שבעזרת השם לא יהיה יותר אף הרוג בעם ישראל, והקדוש ברוך הוא יושיע אותנו ברחמים ובחסדים גדולים, אבל בד בבד צריך לדעת את הדברים האלה, שאנשים יש להם כזה צער, אבל הוא באמת, באמת כל הנשמות האלה זכו, הם זכו שהם עזבו את העולם בצורה כזאת. זה קשה מאוד להגיד את הדבר הזה, אני יודע, אבל יש מצבים שאנחנו חייבים לדעת את הדברים האלה. אין לנו ברירה. עכשיו דיברתי עם כמה בחורים שקוברים את החבר שלהם, פה, כולם מתל אביב. אז אמרתי להם את זה. אמרתי להם, אז הם אמרו לי, תדע לך, זה הדבר היחידי שיכול לנחם אותנו במצבים כאלה. אז זה נקודה נוספת. וגם העבודה שלנו, גם אנחנו, שלא נפחד. כל אחד שיבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי בכלל לא לפחד מזה. זה שם רבי אלחנן וסרמן כותב, זה המילים שלו, כמעט מילה במילה. הוא אומר, אדם שהורגים אותו על קידוש השם, הוא מיד מרגיש את הנועם הכי גדול שיש בבריאה. הוא עוזב את העולם הזה מתוך הרגשת נועם עצומה. הוא אומר, ורובה דרובה בכלל לא מרגישים איסורים בזה, ויש מעטים שמרגישים איסורים, אז כחוט השערה ומיד הם עולים לנועם אדיר, לנועם אינסופי. אז בעזרת השם, כמו שאנחנו אומרים, אנחנו מתפללים שלא יהיה הריגות בעם ישראל, ושתתבטל עצת אויבינו. וכמו שאמר אחד הצדיקים, יבוא צונאמי, ייקח את כל עזה ואת כל לבנון. אנחנו מתפללים על זה כמובן, אבל בד בבד אנחנו צריכים גם זה לדעת. להכין את עצמנו, לא לפחד, לבקש מהקדוש ברוך הוא הרבה, שיהיה לנו ביטחון, שיהיה לנו שמחה, שיהיה לנו התחזקות בכל הדבר הזה. ובד בבד כמובן, אחד הדברים החשובים ביותר זה עכשיו, כל התפילות שלנו, לכוון, שכל התפילות שלנו זה בשביל עם ישראל. הכל זה להתפלל על כל יהודי ויהודי, שכל נשמה יהודית תזכה להגיע באמת לאמת, לתשובה, בדרך אמיתית. וגם כשאנחנו רואים שיש דברים מכעיסים, קודם כל יש בינינו לצערנו הרב הרבה גויים, זה חלק מהמהלך שעשו איתנו, אבל להתפלל באופן כללי שכל נשמה יהודית תזכה לתשובה ולתיקון השלם שלה, שיהיה ברחמים, שיהיה בחסדים, וכמו שהרב אמר, להשתדל, מי שיכול, יש לו את האפשרות, ספר תהילים שלם ביום, לגמור ספר תהילים שלם ביום. מי שמצד המציאות שלו לא יכול, אז כמה שיותר, להגיד תיקון הכללי, להגיד תהילים, ליקוטי תפילות, לדבר עם השם. ולמעשה, זה המהלך שאנחנו, בעזרת השם, ככל שאנחנו נתחזק, ככה אנחנו נעבור את זה ברחמים. אמר לי היום, אבא שהבן שלו היה וניצל, אז אמר לי, תדע, אני אלה, כמה שהדבר מזעזע, אבל אין ברירה, חייבים לעורר את עם ישראל בדברים נוראים. ולצערנו הרב, קליפה, טומאה, כל כך חזקה וכל כך קושרת את הנשמות אליה, שצריך, כל הזעזועים האלה זה לנתק את הנשמות מהקליפה, לבטל את הקשרים.
זה, הכל זה הולך על קשרים נפשיים. לכן אנחנו אומרים, הרינו מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים האמיתיים. למה אומרים את הלשון הזאת? כדי שההתקשרות עם הצדיקים תנתק לנו את הקשרים עם הצד השני, עם הרב דקליפה. זאת אומרת, האדם חייב להיות קשור. וזה חלק מהמעשה מעבדת בת מלך. והרב האדם בעולם הזה חייב להיות קשור עם משהו. אין כזה דבר. אין כזה דבר שאדם לא קשור. שאלה רק עם מה? כל העבודה שלנו זה לנתק את הקשרים עם הטומאה ולזכות להתקשר עם הקדושה. לכן, כל העניין של הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים זה להתקשר עם הקדושה. למה הם הצדיקים? כי הצדיק זה העמוד, עמוד האור, עמוד הענן, זה עמוד האש ועמוד הענן שהולך לפנינו. וכשמתחברים עם הצדיק, מתחברים עם הקדושה. הצדיק מחבר אותנו למעשה עם הקדושה. אז למעשה, נגיד את זה לסיכום, זה גם מה העבודה שלנו כלפי עם ישראל? דבר ראשון כמובן להתפלל. להתפלל על כל יהודי, כל נשמה יהודית שתזכה לחזור בתשובה עם רחמים וחסדים ולא בדינים קשים. דבר נוסף זה להשתדל להסתכל בעין טובה. לדון לכף זכות. כמה שיותר לדון לכף זכות. זה את עם ישראל. ובאמת יש לנו הרבה מה להגיד דקף זכות על עם ישראל. שהרי רובה דרובה היום, ברוך השם, זה בעלי תשובה, כמו שהזכרנו כמה פעמים, שב-45 שנה האחרונות יש בערך 2 מיליון בארץ, לא בעולם, בארץ יש סדר גודל של 2 מיליון בעלי תשובה. ואנחנו רואים, אדם חי, כמה שקר וכמה טעויות, רק הקדוש ברוך הוא העיר לו ניצוץ של האמת, פתאום רואים שבן אדם, בשנייה אחת, עוזב את הכל ורץ אל הקדוש ברוך הוא ומוכן לוותר על כל התענוגים של העולם הזה. אז כשכל אחד ילמד מעצמו מוסר ולימוד מעצמו. הרי כמו שאני לא ידעתי את האמת, שאדם כל אחד יגיד, אני כמו שאני לא ידעתי את האמת, אז חייתי איפה שחייתי, השם העיר לי את האמת, ברגע אחד עזבתי את הכל ואני רץ אל השם. אני לא רוצה שום דבר, אני רק רוצה את הקדוש ברוך הוא. ואחר כך יש ניסיונות, בסדר, השם עושה שיהיה ניסיונות, אבל האדם מצד הגמירות דעת שלו, מצד הרצון שלו, הוא רק רוצה את השם. לדעת שזה כל יהודי. כל יהודי בעצם רק התנוצץ לו נקודת האמת, פתאום אנחנו נראה, הבן אדם שעושה הכי הרבה בעיות עכשיו, הבלגניסט הכי גדול, בשנייה אחת עובר להיות הצדיק הכי גדול. ומחר כבר נצטרך לחזק אותו ולהודות אותו על הקושייה שיהיה לו. כי עכשיו, אדם חזר בתשובה, אחרי יומיים יש לו קושיות. מה הקושייה הכי גדולה שיש לו? למה הוא כבר לא רבי שמעון בר יוחאי? אז יגיד לו, תשמע, רבי שמעון בר יוחאי, 13 שנה בבערה. בעזרת השם, עוד 13 שנה, תהיה רבי שמעון בר יוחאי. אבל תן לקדוש ברוך הוא את השנים האלה. תסכים קצת לתהפוכות. אז זה לימוד זכות על עם ישראל. הדור שלנו, רובה דרובה, רובה דרובה. נכון, יש קומץ, שהם לא יודעים בכלל אם הם יהודים, מי הם, מה הם, מה הם עושים בכלל, בכלל לא ברור, איזה סוג של רשעות גדולה. אבל ודאי שזה לא, זה רוב עם ישראל, רוב עם ישראל בכלל לא רוצה את זה. לא, כולם רוצים את הקדוש ברוך הוא. אגיד את זה לסיום. קבוצה של בחורים פה מתל אביב התארגנו לאסוף כסף כדי לקנות לחיילים, לתת לצבא מה שהם זה. ואספו סכום כסף, התקשרו אליהם, אמרו להם, תגידו למה אתם רוצים, אוכל, ממתקים, סיגריות, מה שאתם רוצים, נביא לכם. אתם יודעים מה אמרו להם? לא רוצים כלום, רק ציציות. אנחנו רק רוצים ציציות. תביאו לנו ציציות. והיום בבוקר, זה היה כבר לפני יומיים. היום בבוקר. מה? צריכו הדתה, כל יום אני אעבור עליך, אנשים עם הדעות הקוסביות שלהם יסגרו עליך, אני מרגיש את זה. זה לא פשוט. לא, נכון, אמרנו, זה המלחמה. זה המלחמה האמיתית בתוכנו. נכון, זה לא פשוט, אתה צודק. רק אני רוצה לחזק אתכם משהו. היום בבוקר הם התקשרו אליי. מה הם ביקשו לי? אתה יודע איך אפשר לארגן מיידית 2,000 ציציות? אמרתי להם, מה? אמרו לי, 2,000 ציציות בדרום דורשים. חצי שעה אחרי זה התקשר להם מישהו אחר. הוא אמר לי, אתמול העברנו לצפון 500 ציציות. אז
בוודאי, לא, זה מלחמה בתוכנו. מלחמה בתוכנו, לכן אנחנו כל הזמן צריכים להתחזק. כל הזמן להתחזק ולחזק את עצמנו עוד ועוד בנקודות האלה. כשאדם, או שיחות חברים, להתחזק בזה, או כמו שאמרנו, להגיד תהילים, להגיד תיקון הכללי, שהראש יהיה בתוך התורה, בתוך הקדושה. זה מרפא. שברגע שאדם חושב מחשבות של תורה, או מדבר עם הקדוש ברוך הוא, נמשכים לו רפואות לנפש. וכולנו, ודאי, זה לא פשוט. מה שאמרתי, זה לא דברים קלים. רק אני אומר, שאנחנו נדע, החיילים יוצאים לקרב, צריכים לדעת את היעד ואיך להגיע ליעד, נכון? איך נלחמים. זה המלחמה האמיתית שלנו. המלחמה האמיתית שלנו זה בתוכנו. זה חשוב, חשוב שכל הזמן להתחזק בזה, להגיד את זה, בעזרת השם. שקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים. יש שלב, אנחנו מקווים שלא יהיה דברים קשים, אבל יש שלב, פשוט הוא יתגלה. המלכות שלו פתאום תתגלה. ואז כל יהודי שעשה איזושהי השתדלות, התפלל, יהיה לו זכות עצומה בתוך המהלך הזה. ודאי, זה כל הזמן להתפלל על זה, להתפלל, להגיד תיקון לכללי, תגיד בשביל עם ישראל שהכל יהיה ברחמים, כל הזמן להתפלל על הנקודה הזאת, אתה צודק, זה ודאי, ודאי שאנחנו, זה כל תפילתנו שזה יהיה ברחמים. נקווה שגם החיילים לא יצטרכו להתאמץ, יבוא צונמי, ייקח את כולם שם לים, גם בלבנון וגם בצפון. אני אומר מה שהרב אמר. בסדר, האמת זה לא משנה. מה שאדם, העיקר שאדם מתפלל. אם זה תיקון הכללי, פרקים הנבחרים, התהילים, מה שאדם יכול לעשות. העיקר להיות מחובר עם המהלך הזה. מה, אני לא שומע? אם הוא יודע, אני יודע, בסדר. אני לא שמעתי את הדיבור הזה מהרב. בסדר, לא. אולי בגלל שהרב אמר זה נגד מלחמה, כאילו, כי הפרקים האלה... בסדר. אני לא מביע שום דעה פה. לא, הוא אמר שזה... לא אמר שזה השם שלו, הוא אמר... הוא אמר שזה הצעה שהוא אישית. הרגיש שיש כוח לפרקים הנבחרים, אבל שאני אמר במקום משהו מה. שלקרוא פרקים נבחרים, כמו שכל הכללי, אבל לא... כמו שאמרנו, כמה ש... מה שאפשר לתפוס בתפילה, שפשוט לתפוס את זה בתפילה. זה... מי שיודע תיקון הכללי בעל פה, תוך כדי תנועה, תוך כדי עשייה, להגיד תיקון הכללי. זה. ובעזרת השם, שבאמת הכל יהיה ברחמים וחסדים. שבזמן מלחמה, כלי נשק, והכוונה לתהילים, כלי נשק כפשוטו. יכול להיות שגם כלי נשק כפשוטו. אני באמת, אני לא יודע באמת מה הכוונות הבנו שם. שאלו את השאלה הזאת. להוציא נשק? כן. שאלו את השאלה הזאת. אמרנו, כשאני אוכל, אני אשאל את הרב. תראה, גם אם כן, זה... גם אם התשובה תהיה כן, זה איזשהו גדר של השתדלות מסוימת. כן. אנחנו צריכים לדעת, עיקר העיקרים זה העבודה הנפשית, הרוחנית, של האמונה והשבה אל הלב. זה העיקר, זה, בכל מקרה זה העיקר. בסדר. אז בעזרת השם, כן. עכשיו? כן. אה? שאלת על זה אם אפשר? כן, כן, אפשר. במעמסה האחרון, זה הקפצן השישי, וכידוע, שאת הסיפור של הקפצן השביעי, שזה נקרא הקפצן בלי הרגליים, אז רבנו לא סיפר. למעשה, הקפצן בלי הרגליים,
בסוף הסיפורי מעשיות, בשיחות שמודפס, בסוף הסיפורי מעשיות, אז רבנו אומר שמשיח יספר לנו את הסיפור, כי למעשה זה כבר הסיפור של משיח בעצמו. אז אני אגיד משהו ששמעתי מהרב, מה זה העניין של הקבצן בלי הרגליים, שזה סופם נעוץ בתחילתם. הסיפור הראשון, מה שמעבדת בתנלך, קשור עם כל השבעה קבצנים, ובפרט עם הקבצן בלי הידיים והקבצן בלי הרגליים. שהקבצן בלי הרגליים, כמובן אנחנו יודעים שהכל זה לשון של משל ורמז, מה שרבנו קורא לזה. והמשלים האלה למעשה כבר נמצאים כבר בתורה, נביאים כתובים, חז"ל וכל הצדיקים. שכל העניין, הבירור האחרון זה עניין של הרגלים. ולכן כתוב במגילת איכה, רגליה יורדות מוות. ואצל אברהם אבינו כתוב שהוא ראה שלושה בדואים, ערבים. רש"י כותב שם, שלושה ערבים. זה היה מלאכים, אבל הוא חשב שהם ערבים. אז הוא רץ לקראתם, הוא הזמין אותם, ואז הוא אמר להם, קחו מעט מים ורחצו רגליכם. אז מה העניין שמה, למה הוא דאג דווקא ללחוץ את הרגליים שלהם? עכשיו, בן אדם בא מהדרך. מה, הדבר ראשון שאומרו לו ללחוץ את הרגליים? את הפנים, את הידיים, מה העניין של לחצו רגליכם? אז כתוב, חז"ל אומרים, כי הוא ידע שהיה להם עבודה זרה, שהיו משתחווים לאבק על כפות הרגליים שלהם. ולכן, הוא אמר להם דבר ראשון, תתארו מזה. תתנקו מהאבק של כפות רגליכם. עכשיו זה צריך להבין, הרי לכאורה זה דבר לא מובן. איזה מין עבודה זרה זה להשתחוות לאבק על כפות הרגליים? זה נשמע מוזר מאוד. אומנם נתקלנו כבר בעבודה זרה כמה וכמה פעמים, במוזרות בעבודה זרה. כגון העבודה של בעל פאור, היו פוארים כנגדו, מרקוליס, היו זורקים אבנים. אז זה באמת דברים מוזרים. אבל זה עוד יותר מוזר מכולם. מה העניין להשתחוות לאבק של כפות הרגליים? אבל כמו שאנחנו יודעים, בתורה יש רובדים בתוך רובדים. העניין של העבודה זרה זה לא כוח טיפשי. זה לא שהם היו עושים פסל ומשתחווים לו, כמו שבפשטות חושבים. זה לא, עבודה זרה זה לא היה דבר, הם לא היו אנשים עד כדי כך טיפשים לעשות כאלה דברים. עם ישראל עשה עגל. הם עשו את העגל, התאריך היה ת' זין בתמוז. הם עשו את העגל. או ב-י' זין בתמוז בבוקר, אבל הם עשו את העגל, זה, משה ירד ב-י' זין בתמוז. אז עשו את העגל נניח ב-י' זין בתמוז בבוקר. עשו לו, ועשו עבודה זרה סביבו. ומה הם אמרו לו? כתוב בתורה. אלה אלוקיך ישראל, אשר הוציאוך מארץ מצרים. עכשיו, הספורנו כותב, הרי להגיד את זה, אין יותר טיפשי מזה. אתה עשית אותו עכשיו, אתה יצאת ממצרים לפני שלושה חודשים. ראית את הניסים הכי מופלאים בעולם, עכשיו עשית פסל, ואתה אומר לפסל הזה שעכשיו עשית אותו, אתה הוצאת אותי מארץ מצרים. הרי אתם בעצמכם עשיתם אותו עכשיו. איך זה בכלל יכול להיות כזה דבר? אנחנו אומרים את השאלה הזאת של להבין שהדברים הם לא כפשוטם. יש דברים עמוקים. אלא צריך לדעת, נגיד את זה באופן כללי. העבודה זרה, יש כוחות רוחניים שהם קשורים לכל ידיעת הכוכבים, לכן חז"ל, הכוכבים והמזלות. לכן חז"ל, בכל הגמרא קוראים לזה עבודת כוכבים ומזלות לעבודה זרה. ולא קוראים לזה עבודה. יש מקומות שכתוב עבודה זרה, וברוב המקומות כתוב עבודת כוכבים ומזלות. יש כוחות רוחניים. העבודה זרה זה לדעת להשתמש בכוחות האלה ולפעול איתם פעולות. ולמה זה נקרא עבודה זרה? כי זה מותר להשתמש בכוחות האלה. יש בקדושה אפשרות להשתמש בהם, אבל צריך לדעת, יש בורא לעולם. קודם כל אנחנו חייבים לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא בורא ומלך של העולם. ואסור להשתמש בכוחות האלה, לנצל את זה לצורך אינטרסים של העולם הזה. זה היסוד בעצם של העבודה זרה. לכן כל מיני דברים של עבודה זרה שאנחנו שומעים שהיו, בדרך כלל זה בחז"ל, צריך לדעת שיש לזה איזשהו סוד פנימי, יש איזו פנימיות לדבר הזה. העניין של האבק, זה כתוב בזוהר הקדוש, פרשת וישלח יעקב מלאכים.
בפרשה הזאת הזוהר מסביר את סוד האהבה. אומר הזוהר, יש אבק ויש אפר. מה ההבדל בין אבק לאפר? גם האבק עצמו הוא בעצם מאפר. אז מה ההבדל בין אבק לאפר? הוא אומר, אפר מצמיח, אבק לא מצמיח. כשאדם יוצא, אם יש איזה שטח גדול של אבק, וירצו להצמיח שם הצמחים, אבק לא מצמיח שום דבר. אפר, אפר מצמיח. אומר הזוהר הקדוש, שהאבק שלא מצמיח והאפר שכן מצליח, זה למעשה שורש גדול בשורש גדול בבריאת העולם. וקצת נסביר את עומק הדברים של הזוהר הקדוש. מה מתכוון הזוהר הקדוש בדברים שלו? הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה. אבל אנחנו נדבר עכשיו על האדם. ובאמת זה נכון לגבי כל הבריאה. שהאדם בעולם הזה לעולם חסר. זאת אומרת, אנחנו במציאות של חסרון כל הזמן. והחסרון הזה מחייב אותנו בעצם כל הזמן לחפש דרכים איך אנחנו ממלאים את החסרון הזה. עכשיו, החסרון הזה יכול להיות, הוא לא יכול להיות, הוא קיים. גם ברוחניות ובנפש וגם בגשמיות. בגשמיות, מה החסרון שלנו בגשמיות? שאנחנו תלויים בו וחייבים אותו. בגשמיות. אוכל. אנחנו חייבים אוכל. אדם לא יכול לחיות בעולם הזה בלי אוכל. עכשיו, נשים לב, מתוך האוכל נלמד. גם כשאדם רעב ואכל הסעודה הכי טובה, כמה זמן זה מחזיק? 6 שעות, 7 שעות, הוא חוזר שוב פעם למצב של רעב. זאת אומרת, מצב החסרון כל הזמן מתחדש. כך גם בנפש, כמו בגוף שהוא צריך אוכל, כך גם הנפש צריכה מזון. זאת אומרת, צינורות של התחבר של חיות, של שמחה, של עונג, מנוחה וכן הלאה. למעשה, אנחנו תמיד מחפשים. יש אפר ויש אבק. זה שני מצבים בעצם שמרמזים. זה מה שהזוהר הקדוש אומר. איך אנחנו מתמודדים עם החסרון? אם אנחנו מתמודדים איתו בדרך שנקראת אפר, ונפשי כאפר לכל תהיה, שאדם מכיר את המציאות שלו, והוא מכיר שהוא חסר. ואז הוא פונה לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אתה תחיה אותי. בדרכים של הקדוש ברוך הוא נתן לנו, שזה בעצם הכל, זה דרך התורה והמצוות. התפילה, צדיקים, המצוות, התורה, הם מחיים אותנו. כשאדם מתחבר עם זה, זה נקרא התחברות של אפר. ואז מה זה עושה? והכל היה מן האפר. כשאדם מתחבר באופן כזה, הוא מצמיח למעשה את כל הבריאה. כל הבריאה זה הכל מכוח ההתבטלות של האפר, שהאדם מתבטל אל הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות שלו. לעומת זה, מה זה אבק? אומר הזוהר הקדוש, אבק זה נוקבה דתאומה רבה. מה הכוונה? שאדם מתחבר לחפש את החיות שלו בתוך עומק תאוות העולם הזה. הוא רוצה שהתאוות של העולם הזה, הם יחיו אותו. שזה תאווה ידועה, ממון, כבוד, שאר התענוגים וכן הלאה. אז למעשה שני מסלולים עיקריים יש לנו בהתחברות לחפש את החיות. או שאנחנו מחפשים את החיות בדרך שנקראת דרך אפר, בדרך אפר, ואז אנחנו מחפשים את החיות, איך אנחנו מקבלים את החיות מהשכינה הקדושה. וזה על ידי התורה, כמה שאדם מתחבר יותר עם תורה, תפילה, הצדיקים מלמדים אותנו איך להתחבר עם השכינה. ההתחברות עם השכינה זה נקרא שאדם רוצה לקבל את החיות שלו מהקדושה, מהקדוש ברוך הוא, ולא בדרכים אחרות. לעומת זה, הנוקבה דתאומה רבה, זה כל כוח הפיתוי של העולם הזה שאומר, מה, חסר לך חיות? בוא אליי. בוא לאירוע שלי, יש לי אירוע. יש לי מסיבת טבע, יש לי מסיבה במדבר. בוא תקבל את החיות, תקבל את החיות ממני. אז זה, אומר הזוהר הקדוש, זה אבק שלא מצמיח שום דבר. כי העניין של הנוקבה דתאומה רבה הזה, זה פועל בצורה כזאת, שככל שאדם חלילה מתחבר עם המקום הזה, אז זה הכל חורבן. הזוהר אומר, זה הכל נקרא חורבה וחורבן. למה? כי זה לא מצמיח שום דבר. למעשה, כל הצער שיש לנו, כל האיסורי נפש שיש לנו, זה מהתחברות עם הנוקבה דתאומה רבה. ועכשיו שאנחנו רואים שעם ישראל עובר מה שעובר, זה בגלל ההתחברות עם הנוקבה דתאומה רבה. כי מי שמתחבר עם השכינה, כמו שרואים את הצער, הם לא מרגישים. מה זאת אומרת? הם מרגישים את הצער של עם ישראל, כן. אבל הם בעצמם רואים כל הזמן את השם, עין בעין. לכן הם, מצד עצמם הם לא עוברים בכלל צער. כי הצדיקים, כמו שאמרנו, יש להם כל הזמן נועם השם. המלחמה שלנו
זה עם מי אנחנו מתחברים כדי לקבל את החיות. אבק על העבודה הזרה, שזה אבק על כפות הרגליים, זה מרמז על העקבת את המשיכה. שבעקבת את המשיכה יהיה ניסיון מאוד מאוד גדול, שמצד אחד יהיה קושי לקבל את החיות מהקדושה, ומצד שני, הסיטרא אחא תפתח, הנוקבה דתאומה רבה, תפתח את כל השערים שלה, את כל השפע שלה. אנחנו חושבים שכבר הגענו, אנחנו מקווים שהגענו כבר לשיא של הדבר הזה. זה רואים, אני לא צריך להגיד לכם, הקיץ הזה זה היה ממש שיגעון. זה מעולם לא היה כזה דבר. כזה, הכל מותר לך, מותר לך, מותר לך. מי שידבר משהו נגד התאוות, נגד שיא השיגעונות של העולם, זה נקרא כופר בבריאת העולם. זה מלא, אדם יש לו תאוות, בסדר. זה בסדר, זה מובן, לכולנו יש תאוות, לכולנו יש ניסיונות. אבל להפוך את זה לדגל התרבות, זה האבק על, זה נקרא להשתחוות לאבק על כפות הרגליים. זאת אומרת, זה להתבטל לנוקבה דתאומה רבה, בעקבתא דמשיחא, כעבודה זרה, כאילו שזה התרבות. כולנו יודעים שזה המציאות שלנו. וכל המהלכים זה לנתק אותנו מההתחברות ומההתקשרות עם האבק. אז מה, איך עושים את זה? זה הפרשה, פרשת לך לך. סליחה, פרשת וירא. וירא אליו השם, אל אברהם אבינו. אז הצדיק, יש לו מים שמתארים אותנו מהאבק הזה. המים של הצדיק שמתארים אותנו מהאבק הזה, אז ההתקשרות שלנו עם הצדיק, הוא מנתק אותנו. הצדיק יכול לעזב, לנתק אותנו לגמרי. מה שזה לא קורה יותר בשלמות, הדבר הזה, הנקודה הזאת, כדי שיהיה לנו ניסיונות, שנעבור ניסיונות. אבל צריך לדעת, הצדיק מנתק אותנו מהאבק הזה. הוא מנתק אותנו מההתקשרות שלנו עם הנוקבה דתאומה רבה ומחבר אותנו עם הקדושה. אמרתי כבר לכמה אנשים, פשוט רואים ניסים בדבר הזה. אנשים שעובר עליהם, מה שעובר עליהם. פעם אחת בשבוע, לך תתפלל עם הרב, ערבית. רק לך תתפלל עם הרב ערבית. ממש רואים שם ניסים מופלאים. פתאום אדם מקבל, כאילו נשמה חדשה מקבל את זה. כי זה המים, זה המים של אברהם אבינו שריחצו, יותן מעט מים וירחצו רגליכם. זה מתאר את האבק על הרגליים, על הרגליים שלנו. אז זה הבטלר בלי הרגליים. הבטלר בלי הרגליים, שעם ישראל כבר שבוי באבק על הרגליים, בהתקשרות שלו עם הנוקבה דתאומה רבה, בבחינה כזאת שהוא כבר לא יכול להתנתק, כבר לא יכול לנתק עצמו, אז ההתקשרות שלנו עם הצדיק, היא מנתקת אותנו מההתקשרויות האלה, מהקשרים האלה. לכן, זה היה כל השנים האחרונות ניסיון כל כך גדול עם הצדיק להסתיר אותו, כי הסמך מהם ידע, התקשרו איתו, יבטלו לי את כל הכוח. לכן היה את כל הסיפורים האלה, כל מה שקרה זה היה באחת הסיבות העיקריות, זה היה, לא רק, אבל היו עוד כמה סיבות, אבל אחת הסיבות העיקריות זה היה הנקודה הזאת. אז זה למעשה, הקפצן בלי הרגליים, הוא יכול לרדת לבירור האבק שעל כפות הרגליים. שזה ההתקשרות של הדור האחרון עם הנוקבה דתאומה רבה. וכמו שהזכרנו, אני זוכר שהיה שיחה ל... הזכרנו את זה, זה היה לפני למעלה משנה, שהזכרנו שכמו שיש חילוק בזמנים, והדור האחרון צריך לברר את האבק, זה הכבאי, את האבק על כפות הרגליים, שכמו שאמרנו, זה עומק הנוקבה דתאומה רבה, כך יש גם חילוק במקומות. זאת אומרת, יש, זה מה שכתוב בספר היצירה, עולם שנה נפש. יש חילוק בעולם. חילוק בעולם זה הכוונה חילוק במקומות, שלא כל המקומות שווים. וזה משנה ידועה במסכת כלים, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות וכן הלאה. כל מה שהגמרא שם, המשנה אומרת לנו את חילוק המקומות. יש חילוק בזמן, זה שנה, עולם, שנה, נפש, יש חילוק, ויש גם חילוק בנפשות. זאת אומרת, ויש נפשות שצריכות לברר את עומק העניין של האבק על הרגליים. אז ודאי שזה הדור שלנו. זה, כבר לא צריך להגיד את זה, זה כבר, אפשר לצאת פה החוצה, אפשר לראות את זה. זה, רואים את זה. אבל, אז הזמן
זה הדור שלנו. הנפשות, זה הנפשות שלנו. מצד חילוק המקומות, אז אמרנו לפני, קצת לפני, יותר משנה, שזה כל העבודה של שבט דן. כי דן, כתוב על דן, המאסף לכל המחנות. הצמח צדק כותב, המאסף אוסף את כל הבירורים של כל הדורות. את הבירורים שנפלו הכי הכי עמוק, זה שבט דן, וזה תל אביב, שבט דן. לכן זה גוש דן, לכן זה כל האזור הזה. אז פה זה בעצם האבק הכי קשה שיש בעולם. בדורות, זה האבק הזה, לברר את האבק הזה. למעשה, זה מה שרבנו אומר, וזה שמעתי מהרב, שהרב אמר, והקפצן בלי הרגליים יכול לעזור לדור האחרון של הנוקבה דתאומה רבה, לשמות שנפלו לנוקבה דתאומה רבה. וכל זה, מתי זה התחיל למעשה? בבריאת העולם. בבריאת העולם. כל המהלך הזה התחיל בבריאת העולם. כתוב בספר ליקוטי תורה, זה פירוש של רבנו הארי הקדוש על החומש, בפרשת בראשית הוא כותב, גזרה מלפניו הייתה שיהיה את כל המהלך הזה. תשאל, אז מה גדרי חטא, למה עונש וכן הלאה? אומר, נורא לי לעל בני אדם. זה דברים שנסתרים מהבנתנו, מהשגתנו. אז נראה עכשיו, נתחיל לראות את המעשה מעבדת בת מלך, שרבנו, שהוא התחיל לספר את זה, פה הוא התחיל למעשה לספר את הסיפורי מעשיות, ענה ואמר, בדרך סיפרתי מעשה, שכל מי שהיה שומע, היה לו ערעור תשובה וזוהי. הערעור תשובה, שרבנו אומר פה, זה המים של אברהם אבינו. זה המים של הצדיק, שעוזרים להתעורר בתשובה, גם בעקבת הדמשיכה. אז רבנו מתחיל את הסיפור, מעשה במלך אחד, שהיו לו שישה בנים ובת אחת. ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד. פעם אחד היה מתוועד איתה ביחד באיזה יום, ונזרקה מפיו דיבור שלא טוב ייקח אותך. בלילה הלכה לחדרה, ובבוקר לא ידעו איכני. והיה אביה מצער מאוד, והלך לבקשה אנה ואנה. עמד השני למלכות, מחמת שראה שהמלך מצטער מאוד, וביקש שיתנו לו משרת וסוס ומעות על הוצאות, והלך לבקשה, והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד עד שמצא. אז כל הסיפור למעשה, רבנו אומר, הוא מצא אותה. בתחילת הסיפור הוא משהו כבר מצא אותה. עכשיו הוא מספר לנו בעצם דבר שכבר נגמר. זה, בהמשך נעמוד על הנקודה הזאת. זה כמו רבנו אומר ככה, השני למלכות הלך לחפש את הבת מלך. אני אומר לכם, מצא אותה. אז מה אתה מספר עכשיו? מה שהיה. עכשיו רבנו מספר מה היה עד שהוא מצא אותה. אז גם זה צריך להבין, לכאורה, למה רבנו, כי אין שום מילה, אין שום נקודה, דרך שרבנו אומר בסיפור המעשיות שאין לו, היה לרבנו כוונות רבות בזה. אז זה צריך להבין את זה. אבל נתחיל מההתחלה ונראה. ידוע, רבי נתן, כל המפרשים של הסיפור אומרים שמה שכתוב פה, הפעם אחד היה מתוועד עם הביחד באיזה יום ונסע ברוגז עליה ונזרקה מפי בדיבור שלו טוב ויקח אותך ובלילה הלכה לחדרה, זה למעשה בריאת העולם. זאת אומרת, זה סוד גלות השכינה, וסוד גלות השכינה זה גם סוד גלות נשמות ישראל. זה גם קשור לסוד הגלות של נשמות ישראל, כי מצבי השכינה זה המצבים שלנו. השכינה זה כמו השורש הכללי של נשמות ישראל. מה שקורה בשכינה קורה בנו, מה שקורה בנו קורה בשכינה. אז למעשה רבנו מתחיל פה מהגלות. מתי הגלות התחילה? הגלות של הנשמות מתי התחילה? בחטא אדם הראשון. למעשה התחילה כבר הגלות. אז יוצא מפה, מזה נדייק שכל מה שכתוב לפני זה, עכשיו נשים לב לסדר הזמנים בסיפור של רבנו. מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת. ואותה הבית הייתה חשובה, חיבבה ביותר, היה משעשע עמה מאוד. פעם אחת התוועד אליה ונזרק מפיו הדיבור שלו טוב ויקח אותך. מפה, אם נשאל את השאלה, מתי היה מחבבה והיה משעשע איתה והייתה חשובה בינם? על מתי זה הולך הזמן? מתי זה קרה בעצם? שהיא הייתה בארמון חשובה, אהובה, עם חיבה, מתי זה קרה? לפי הסיפור של רבנו, לפי המלה של רבנו, זה לפני שהתוועד איתה פעם ביום.
פעם אחת ביום. זאת אומרת שפה רבנו מרמז על מציאות שהייתה לפני בריאת העולם, לפני ששת ימי בראשית. רבנו מרמז על זה. ולמעשה, יש כמה וכמה ראיות שיש מציאות של נשמות ישראל לפני הבריאה. יש כמה וכמה ראיות לזה. אנחנו צריכים לדעת שבדעת שאנחנו לא, אין לנו שום מושג ואין לנו יכולת להבין מה היה מציאות הנשמות לפני בריאת העולם. אבל קודם כל אנחנו יודעים שהייתה מציאות כזאת. בעל התניא מביא ראיה לנקודה הזאת ממה שחז"ל אומרים, ישראל עלו במחשבה תחילה. שזה כבר, למה זה ראיה שישראל עלו במחשבה תחילה שזה לפני הבריאה? אולי בבריאת העולם עלו במחשבה תחילה. למה, מה הראיה? מה הדיוק של בעל התניא? בעל התניא מדייק דיוק נפלא. הוא אומר, באיזה אופן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? איך הוא ברא את העולם? עשר מאמרות. עשר מאמרות. ויאמר אלוקים, יהי אור ויהי אור. אז הנה, אז הוא ברא בדיבור. אומר בעל התניא, מה קודם? מחשבה לדיבור או דיבור למחשבה? מחשבה קודמת לדיבור. מכאן שישראל היו במחשבה תחילה, זה מדובר לפני העשר מאמרות. זה צד אחד. יש עוד כמה צדדים לראות את זה. אני אגיד רק עוד נקודה אחת, כי אפשר לראות את זה בהרבה דרכים, את הנקודה הזאת, אבל עוד צד אחד. שרבנו אריה הקדוש כותב, לכן התורה התחילה בבית ולא באלף. הרי כתוב במדרש, שבאה אלף לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, מה איתי? אני האות הראשונה, למה אתה לא התחלת את התורה איתי? מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? כתוב במדרש, מה אמר לקדוש ברוך הוא? מה? יש תורה של אלף גם, נכון? כן, אז הקדוש ברוך הוא אמר לאלף, יהיה זמן שזה יתחיל ממך. מתי זה קרה? שימו לב, איך העולם נברא? בעשר מאמרות, נכון? ויומר, ויומר. ומה קיבלנו כנגד העשר מאמרות? עשר הדיברות. איך מתחיל עשר הדיברות? אנוכי השם אלוקיך באלף. האלף מירה בעשר הדיברות. זאת אומרת, עד שלא ניתנה תורה לעם ישראל, ועם ישראל התמודד בנושא שנקרא עשרת הדיברות, לקיים אותם, כי עד אז האלף לא יכולה להתגלות. האלף מתגלית כשיש עשרת דיברות בעולם. כשיש תורה בעולם ואנחנו נלחמים על התורה, אז אפשר לגלות גם את האלף. ואז אתה צודק, יש תורה של האלף, יש אור של האלף, יש עולמות של האלף, מציאות שלמה של האלף. ורבנו מרמז על זה, על השישה בנים ובת, שלפני שפעם אחת היה מתוועד איתה, על המציאות הזאת של האלף. רבנו מרמז על זה. עכשיו קצת נתבונן בנקודה הזאת, בזמן הזה שזה היה לפני בריאת העולם. השישה בנים ובת היו בארמון. הם היו בארמון, ואנחנו רואים שרבנו אומר שלוש לשונות. חשובה בעיניו, מחבבה ומשעשע עמה מאוד. הדבר, למעשה, יש פה שאלה, מן הסתם, באוניברסיטאות, אם היו לומדים את הסיפור הזה, את השבעה קפצנים למדו. אבל זה לא ידוע לי שהם למדו. הם היו שואלים, מה היה חשיבות של רבנו להגיד שלמלך היו שישה בנים ובת? הבת היא הגיבורה של הסיפור, אותה מחפשים כל הסיפור עליה. שימו לב, אחרי שרבנו אומר, מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת, הוא לא מזכיר יותר את השישה בנים. הם לא מוזכרים בכלל בסיפור. שמה הוא סיפר לנו בכלל? שהיו שישה בנים ובת. זאת אומרת, מה העניין שלנו לדעת שלמלך היו שישה בנים, אם אין שום נפקמין על הסיפור? וזה. אבל כמו שאמרנו, שרבנו בדרכו הקדושה, כל דבר ודבר זה רמזים. רמזים עמוקים מאוד. למעשה, מתחילת הבריאה, העולם נברא בשני יסודות, בשני הנהגות, שני מאורות. בלשון המקובלים, לשון הזוהר, כתבי רבנו ארי, זה נקרא חסדים וגבורות. והחסדים נקראים אור מה, הגבורות נקראים אור בן, הכל זה צריך לעשות איחוד בין המה ובן. והעיקר האיחוד בין המה ובן נעשה באומן. כי מה ובן ביחד זה 97, זה בדיוק גימטריה אומן. אז זה רמז לעניין הזה. אבל צריך קצת להבין בעומק הדבר, מה זה העניין של החסדים והגבורות? כי כל עבודתנו זה
להעלות את הגבורות ולייחד אותם עם החסדים. ככה הרשש כותב. זה כל העבודה שלנו, זה בעצם העבודה הזאת. בסדר, אז הצדיקים, המקובלים, הקדושי עליון כותבים את זה. אבל מה זה אומר לנו, מה אנחנו יכולים להבין מזה, הלכה למעשה, שנקרא לעשות ייחוד של מה ובן, ייחוד החסדים והגבורות. אז למעשה זה השישה בנים ובת. השישה בנים זה אור מה, והבת זה אור בן. זה שתי הנהגות. שתי ההנהגות האלה הן משורש הבריאה. הבעל הלשם שמו והחלמה אומר שמהאור אין סוף שהקיף את כל הבריאה יצאו כבר חסדים וגבורות. זאת אומרת, זה מתחילת שורש הבריאה. אז העולמות, כל בניין העולמות הרוחניים, אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, הכל זה בנוי בעצם על השילוב והשיתוף של החסדים והגבורות, או המה והבן. זה ודאי אמת. וכשאנחנו פועלים פה, ודאי שאנחנו פועלים שם. אבל הדרך של הבעל שם טוב ושל רבנו, של בכלל של החסידות ובפרט של רבנו, זה להוריד את כל הדברים בעצם לעבודה פנימית שלנו, עבודת הנפש. וצריך לדעת, וכל העולמות הרוחניים וכל המושגים הרוחניים, הכל מצטייר בנפש האדם. זה הכל בתוכנו. החסדים, הגבורות, המה והבן, והייחודים והפירודים וה... לעלות ולרדת, הכל זה בעצם קורה בתוך האדם עצמו. וכל הבחינות האלה קורים בתוך האדם עצמו. לכן חייב להיות שכנגד כל הבחינות העליונות, הכל זה קיים בתוכנו. אז זה, ראיתי, מהמגיד ממזריץ', הוא אמר דבר נפלא. הוא אומר, החסדים, השישה בנים, האור מה, זה השכל האלוקי שהקדוש ברוך הוא נטע באדם. זה הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו. ולמעשה כל כוח ההתמודדות שלנו, כל כוח העבודה שלנו והמלחמה שלנו בעולם הזה מתחיל בעצם מהנשמה ומהשכל האלוקי, שאנחנו יודעים שיש בעל הבית לעולם ויש מי שמתנגד, אז אנחנו בעצם הוא הכוח שלנו להילחם. אבל כנגד זה הקדוש ברוך הוא גם ברא בת. הבת מלך שרבנו מספר, זה כוח בתוך הנשמה שלנו, וזה כוח שונה במהותו מכוח הבנים, מכוח החסדים ומהאורמה. מה זה, איך זה מתבטא בתוכנו? זה מתבטא בתוכנו ברצון ובצורך לקבל חיות, שמחה ותענוג. זאת אומרת, האדם, המהות, היסוד של האדם זה להיות מקבל חסדים, לקבל חיות, לקבל שמחה, לקבל תענוג. עיקר העבודה שלנו בעצם בעולם הזה זה לתקן את הבת שבתוכנו, לתקן את המקום שצריך חיות, שמחה ותענוגים, זה עיקר העבודה שלנו. לכן רבנו אומר, השכל האלוקי צריך ללמוד תורה, אבל הכל צריך ללכת למהלך של לתקן את הבת. מה זה לתקן את הבת? זה תיקון השכינה. וזה למעשה, בהלכה למעשה, את החיות, התענוג, השמחה, לאיך להעלות את הנקודות האלה שהם נקראים הבת שבתוכנו, איך להעלות אותם אל הקדושה. וזה נקרא להחזיר את הבת מלך מהאבדה. היא נפלה ללא טוב. מה זה נקרא בנפש בתוכנו על נפלה ללא טוב? שאנחנו מחפשים, צריכים, רוצים לקבל חיות מהעולם הזה, מתאוות העולם הזה, מהאבק. לקבל את החיות מבחינת האבק. העבודה שלנו, שזה הכל מצטייר בתוך השני למלכות, שהולך לחפש אותה ולהביא אותה, זה העבודה שלנו להעלות את הנפש שלנו, את הבת שבנפש שלנו, להחזיר אותה לארמון של המלך. דהיינו שהחיות והתענוגים יהיו רק מהקדוש ברוך הוא ולא מהעולם הזה. זה מה שדוד המלך אומר בתהילים, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לעזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מה זה אחת? למה דוד המלך מדגיש, אחת שאלתי, שיבתי בבית השם, לעזות בנועם השם? מה זה העניין של אחת? שכל החיות שלי יהיה ממקום אחד ולא משני מקומות. זה נקרא בעצם המעשה מעבדת המלך. זה היסוד הראשון. במעשה מעבדת בת המלך זה להחזיר את הבת מלך, את הבת שבתוכנו, את הנוקבה שבתוכנו, להחזיר אותה אל הקדושה. רבנו הארי כותב, כל העבודה שלנו, כל התפילות, הכוונות, הייחודים, שאנחנו אומרים ייחודים, יסוד ומלכות, אומר, זה לא המלכות האמיתית, זה המלכות שבגופו של האדם. כל הכוונות של הרשש, וחוץ מתפילה אחת, שגם עליה יש בזה מחלוקת,
שזה מוסף של שבת, חוץ מזה, כל השבוע, כל השנה אנחנו מכוונים בעצם על ה... כמעט, במקרים בודדים, ספורים, זה יוצא דופן. זה הכל הולך לתקן את הבת שבתוכנו, הנקודה הזאת. ולמעשה, אומר הרמח"ל בספר שנקרא דרך השם, אומר כל הרצון של הקדוש ברוך הוא זה ירידת הנשמות אל הגלות הזאת של הבת שנלחמת פה בעולם הזה, בתאוות, בכל הדמיונות של העולם הזה, ושווה לה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם? תפנה לה את המבט. וכל המלחמה הזאת, כל התוהו ובוהו הזאת, תפנה לה את המבט. שהיהודי בעולם הזה, שיהודי מפנה את המבט אליו, בתוך מלחמות, בתוך ניסיונות, בתוך קשיים, מפנה פעם אחת, אומר בו עולם תעזור לי, פעם אחת אומר לי ביום תעזור לי, גדול אצל הקדוש ברוך הוא יותר מכל שירות ותשבחות המלאכים והצדיקים בגן עדן, הבחינה הזאת. לכן נזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. זה הרקיע, הקדוש ברוך הוא עשה רקיע במבדיל בין מים למים, המים העליונים זה המלאכים, זה עולמות המלאכים, עולמות הקדושה, שאין שם יצרה, והמים התחתונים זה אנחנו, אנחנו פה עם כל היצר הרע שיש בעולם הזה, ובאמת כל תנועת הבריאה, כל כוח הבריאה, להניע אותה, זה בעצם העבודה שלנו פה בעולם הזה. פה זה ההתחלה. מה? אתה יכול לשאול? מה בנפש כל כך מקשה על האדם לקבל ביזיונות? איפה זה קבל? לקבל מה? ביזיונות. למעשה, זה קשור להמשך של הסיפור. אני אגיד את זה בקצרה. רבנו אומר, ידוע שאין מילה מיותרת אצל רבנו. כשרבנו אומר על המצב של הבת לפני שהמלך גזר, אז רבנו אמר בשלוש לשנות, שימו לב, היה מחבבה ביותר, היה משעשע, והבת הייתה חשובה בעיניו, היה מחבבה ביותר והיה משעשע עמה מאוד. יש פה שלוש לשנות. היא הייתה חשובה, היא הייתה אהובה, והייתה משתעשעת. השלוש נקודות האלה, רבנו רומז פה רמז מאוד מאוד גדול מהנקודה הזאת, ששורש הנשמות זה בעצם ממקום, מעולם שהוא שלם לכל נשמה. היא שלמה בחשיבות שלה, באהבה שהיא מקבלת ובשעשועים שהיא מרגישה. באנו מעולם כזה שלם. זה הירידה. ככה זה בא לסולם להסביר את הנקודה הזאת. אז מכיוון שבאנו מעולם שבשורש הנשמה שלנו, באמת זה כך, כל נשמה יהודית היא הכי חשובה בבריאה. איך זה יכול להיות שכולם, כל נשמות ישראל הם הכי חשובות בבריאה? לעתיד לבוא נבין, אבל זה ככה. ועכשיו, ברגע שאדם מקבל ביזיונות בעולם הזה, זה כואב לו מאוד מצד הפגיעה בחשיבות שלו. זה נראה לו, אדם מרגיש, רגע, בעומק הנשמה, אני חשוב מאוד, איך אתה מבזה אותי? אז זה השורש של הקושי הגדול של הביזיונות, הדבר הזה. עכשיו, אפשר להאריך בזה, צריך פה קצת להאריך בנקודה הזאת. עכשיו, באמת למה בן אדם, אז לכאורה, אם נשמות ישראל כל כך חשובות, אז למה אנחנו גם באמת מקבלים ביזיונות? ואנחנו רואים שהצדיקים, היה לי, כשהייתי ברומניה עם הרב, מה שלפני שנסענו, ניסינו להיכנס לאומן, אז היה לי שיחה יחסית ארוכה עם הרב, אז הרב אמר לי, אדם צריך להתפלל כל ימי חייו, כל יום בימי חייו, שיזכה לקבל ביזיונות. כלומר, כל העלייה שלנו, כל מה שאנחנו יכולים לפעול זה רק על ידי ביזיונות. עכשיו, אז לכאורה, אם באמת בשורש שלנו אנחנו כל כך חשובים, אז למה יש ביזיונות? לכאורה זה קושייה, יש פה מקום לברר. הבעיה שהחשיבות נפלה לחשיבות של העולם הזה. החשיבות האמיתית שלנו זה החשיבות של הנשמה שלנו. החשיבות בעצם במקום אמיתי ורוחני. והירידה, שזה בעצם הגזרה.
של להוריד את השלוש מידות האלה לעולם הזה. ואז כל התרבות שלנו, איך גדלנו כולנו, מוטבע בנשמה שלנו, לקבל חשיבות מהעולם הזה. אנחנו לא מרגישים שחשוב לנו שנהיה חשובים אצל הקדוש ברוך הוא, אנחנו מרגישים שחשוב לנו להיות חשובים בעולם הזה. וזה צריך נסירה. נסירה זה כוונה לנתק את הצורך שלנו לחשיבות בעולם הזה, כדי להתחבר עם החשיבות של הקדוש ברוך הוא. והביזיונות מנסרים. זה באמת אחד העבודות הכי קשות. כמו שהרב אמר, צריך כל יום להתפלל שנזכה לאהוב את הביזיונות. נכון, נכון, צודק. הרב, אתמול היה נאום של הנשיא ביידן. מי? הנשיא של ארצות הברית. הוא דיבר שם, איך אני אגיד את זה, כאילו עכשיו הוא היה בעוטף ואיבד משפחה. ממש ככה, כאילו אני בדרך כלל באמת שאני משתדל לא לראות, אבל המלחמה, האמת היא אמריס כל כך צריך חיברה אותי. הוא דיבר כאילו, ואני כאילו, לא ידעתי איך לקבל את זה, כאילו איך להסתכל על זה. מצד אחד שמחתי מאוד, מצד שני, כמו שאולי איזה ניסיון באמת כאילו, חס ושלום, שלא לקבל איזה ביטחון עכשיו מאיזה גוי, אבל מצד שני זה מעצמה מאוד גדולה. שאלה, כאילו, איך להסתכל על זה, איך, אם כאילו חס ושלום לא לפתוח בהם, ולהאמין רק בקדוש ברוך הוא, או שלראות את זה דווקא כדרך פלא, אולי שגם השם, כי הוא דיבר שם דברים מאוד מאוד חריפים, לטובת ישראל. אני אגיד לך, אחד ההתמודדויות שלנו היום, ראיתי, היום או אתמול זה היה, אני זוכר, לשון בגמרא. אם עם ישראל בוטח בגויים, נופל בידם. זה, יש לנו איסור לפתוח בגויים. זה גם באמונה שלנו, בדבר הזה. אז קודם כל, אנחנו, אסור לנו לפתוח בו. זה דבר אחד. דבר שני, אני אגיד להם, חז"ל אומרים, חסד לאומי מחטאת. זה שלא, מה? חסד לאומי מחטאת. שלא נצטרך, אנחנו לא מתפללים שגויים שהם לא רשעים, לא עמלקים שיפגעו, אנחנו לא, אין לנו עניין בזה. שימחית את זכר עמלק. אנחנו לא נגד אומות העולם בכלל. אבל, נגיד משהו. אסור לנו איסור לפתוח בגויים. זה כמו שעכשיו הוא דיבר ככה, אצל גוי זה מתהפך תוך שנייה זה מתהפך הדבר הזה. זהו, כי זה היה פלא, כי כל השנה הוא באמת עשה דברים דווקא שהבנתי ישראל. אני לא יודע מה בדיוק, אמרו לי שהוא הביא להם כמה מיליארדים לפלסטינאים שם. אמרו שהוא הביא כמה מיליונים לא מזמן, ופתאום שהוא עלה לנאום, הוא אמר דברים כאלה חריפים, כאילו עכשיו הוא בית משפחה ושאוהבים את מדינת ישראל אקסטרה, יש לו בזל נוצרי ששייך לנוצרים שרוצים להתלבש על מדינת ישראל, ויש את הזל הזה שמנסים להחזיר לקחת יהודים כביכול, זה הזל שהוא שייך אליו, יש לו עניין להפריט את ישראל. זה המקום שהבין הוא עובד. זה היה משהו מוזר, אבל כאילו... כן, בסדר, בוא נגיד ככה, שלא נצטרך אף גוי, אבל אסור לנו שיהיה לנו סמיכות דעת על הגויים. אתה יודע, שמעתי לפני כמה חודשים, הרב דיבר, אולי אני לא רוצה, אולי אני לא אגיד את השם, אבל אחד המנהיגים של עם ישראל בהיסטוריה, שעשה הכי הרבה מסירות נפש והכי הרבה, בין הצדיקים, שעשה הכי הרבה מסירות נפש לעם ישראל. בשלב מסוים הוא קרת ברית עם הגויים, עם אחת האומות היהודיות. לאחר מכן, אחרי שנה או שנתיים הוא נהרג, כתוב, הוא היה צדיק קדוש עליון, צדיק קדוש עליון. הוא נהרג על קידוש השם. אז הרב אמר, זה בגלל הברית שהוא חתם. ולמרות שכל השכל, בוא נגיד של העולם הזה היה באמת זה, כן לחתום איתם. הם לא עשו לנו שום דבר. אבל בסדר, שפטו, לפי דברי הרב, אז זה היה שגגה דקה. הוא היה אדם מאוד מאוד גדול. אבל באופן כללי, אנחנו צריכים לדעת. לנו, העבודה של כל אחד מאיתנו, לא לסמוך עליהם בשום פנים ואופן, על הגויים. זה מה שהרב אמר לפני יום יומיים. הוא אמר, היום ביידן אמר ככה, ומחר הוא כבר התהפך. כן, זה ברגע אצלם, זה... תלו שאלת עכשיו ענק ביילון, Thank you, President. שמו את התמונה שלו, זה ענק.
זה היה משהו, אולי זה רק דווקא בשביל הניסיון. אולי זה היה דווקא בשביל הניסיון. כי זה היה משהו לא הגיוני. כאילו הוא איבד עכשיו משפחה בעוטף, וכאילו דיבר בחריפות ממש. אתם, למעשה, מאחורי כל המהלכים, זה כוח הסמ"ך, כן? איך זה מתלבש? יש את כל את הסברות שמן הסתם, חלקם הגדול גם אמיתיות, אבל מבחינתנו זה לא כל כך משנה. זה לא משנה אם זה קבוצה כזאת, קבוצה כזאת, נקראת ככה, נקראת ככה. הסמ"ך, הוא יודע שהכוח שלו הוא נברא בשביל להילחם, לנסות את עם ישראל. זה התפקיד שלו. עכשיו, הוא יודע שכל היכולת שלו לבצע את השליחות שלו בצורה הטובה, זה על ידי שהוא מפתה אותנו לצד שלו, בכל מיני רמות. אז קודם כל, מלמטה, התאווה הידועה, כבוד, ממון, תאוות אכילה, לאחר מכן, כל מיני בחינות של כפירה. הוא גם יודע שעל ידי שאנחנו נפתח בגויים, אנחנו ניפול בידיים. זה... לכן, פה, לכל הבירור הזה, זה ממש הצדקים שבדור ובפרט הרב. פשוט לברר את זה. כל מה לשמוע מה הוא אומר, אז הוא אומר לנו הוראות בעצם. זאת הנחיות, איך בדיוק להסתכל נכון על הדברים. הוא מכניס זה בתוך השיחות שלו, הדברים. הרב, אם יש לאדם עכשיו סדרים, ונדלים לתורה, ועכשיו יש את הרשת מלחמה, זה שהרב אמר. אז ככה, אז אני לך, באמת, זה, שהיינו אצל הרב, אז שמעתם שהרב אמר לי להגיד ספר תהילים כל יום. מצד שני, גם הרב אמר לי ללמוד הרבה גמרא. אז למעשה, מה שיוצא מדברי הרב, שהעיקר זה הגמרא והתהילים, ומי שלא יכול ללמוד גמרא, אז מה שילמד? העיקר זה שהראש יהיה בזה. משמע מדברי הרב, שאם אדם יכול, אם אדם יכול, יש לו, זאת אומרת, להחזיק את הראש הרבה בזמן בגמרא, נראה מדבריו שזה עדיף. היה קצת נראה מדבריו שזה עדיף. אבל גם זה לא ברור, אני לא אומר את זה ב-100%. אבל היסוד של הדברים של הרב, זה היה, כי הרב כבר דיבר על זה לפני הרבה שנים, לפני איזה 20 שנה, הוא אמר, יבוא זמן שמי שלא יחזיק את הראש שלו בתוך התורה, אז הוא אמר, לא יוכל להחזיק מעמד מרוב הבלבולים שיהיו. מה, אני זוכר שיחה שלו לפני 20 שנה בערך. זה מה שרואים את זה עכשיו הלכה למעשה. מה מי שלא יוכל? להחזיק את הראש שלו בתורה, באמונה, בתפילה, מרוב הבלבולים שיעברו עליו, הוא לא יוכל להחזיק מעמד. אפילו שהוא יהיה איש קשר. זה טלטלו, היום אנחנו רואים את זה. כמו שהרב אורשוב אמר, זה מלחמת הגיגים, זה הכל מלחמות של מחשבות, רגשות, פעם ככה, פעם ככה. זה טלטלות נוראיות הדבר הזה, הדברים האלה. מלחמה היא ברמת נשימה. מה? מלחמה היא ברמת נשימה. נכון, נכון. לא ברמת סעודה, אלא ברמת נשימה. נכון. ככה? נכון. אחרת. ככה? אחרת. זה ממש ככה. כן, כן. נכון, נכון. לגמרי. עכשיו מחלקים בכל הרגעה. מה? מחלקים בכל הרגעה בכל הרגעה. יפה. שיפתחו את זה, את השוק של הגרס עוד מעט. יחלקו חידה. קצת יותר בכל רם. מי שנכנס לכל הסרטונים, לכל זה, הוא בעצם כאילו תורם מהמלחמה. כן, כן, ממש ככה. זה... אז אם ממש בקצרה, כבוד הרב כזה בשביל הווידאו, עצה לחברים, איך כן לנהוג בימים האלה? משהו שאפשר להתחזק בו. יש סור מרע ועשה טוב. סור מרע, לא להיכנס לתוך החדשות יותר מדי. לא לשמוע ולא לראות. אנחנו לא אומרים לא לדעת, אבל כדי לדעת לא צריך להיות מחובר, להזריק איזה אינפוזיה וללכת את השעות. אנשים מסכנים, לא עוזבים את החדשות. זה מטמטם את המוח והורס את הנפש. אז להימנע מזה. וכנגד זה, ללכת עם ספר תהילים, כמה שיותר תהילים. להגיד תהילים. זה ממש, מי שיכול גם להחזיק את הראש שלו בלימוד, מה טוב. אבל ללכת עם הספר תהילים, להתפלל על עם ישראל, לבקש רחמים, חשוב מאוד גם העניין של להתחזק עם חברים ביחד. כי
כשיחות חברים, לחזק אחד את השני, לעודד את אחד את השני. ולמעשה, זה הכלים הכי בסיסיים. לא, זה אין טעם. אין טעם. אין טעם. אז מה הם מדברים? שטויות. מסכנים. אם יש בזה קצת. מה? 10% דברי תורה, שאר לפרוק ואחד פורק. תראה, אני אגיד לך, לפעמים אדם, יש כזה דבר שאדם צריך קצת לפרוק מתחים ממנו. אז הוא צריך אולי שיחת חולין, הוא צריך קצת להיות עם החברים, יש כזה דבר. אבל לשים לב שזה יהיה רק בשביל זה ולא יותר, לא מעבר לזה. לא לדעת, אנחנו בשעת מלחמה, אין לנו זמן עכשיו לזה. הרב אמר, שלא לזלזל, אנחנו לא במציאות רגילה ופשוטה. אם אדם יודע, חלילה, כן, שיהיה לה אחמד, אבל אם אדם יורד טיל, והוא יגיד טילים, הוא עוצר את הטיל. הוא לא אומר טילים, מעשן סיגריה ושותה בירה, הטיל מגיע אליו. מה הוא יעשה? זה ציור דמיוני, כן, אבל נתבונן בזה ככה. זה צריך לדעת. ככל שאדם יותר, באמת, צריך לדעת, העולם מונה על ידי מלאכים. זאת אומרת, יש מלאכים, יש חיות, אופנים, שרפים, אופני הקודש. יש הרבה, יש מלאכים שהם בעצם נקראים מלאכי עולם העשייה. הם מניעים פה את העולם. צריך לדעת כפשוטו, אדם אומר תהילים, אדם מתפלל, אדם מתקשר עם הצדיק, לנסוע פעם בשבוע לתפילת ערבית עם הרב, אדם בורא מלאכים שהולכים איתו ושומרים עליו. זה ממש ככה, כפשוטו. אלישע הנביא, פעם רדפו אחריהם אויבים, הצבא הרם הקיף אותם. אז גחזי שהיה איתו, הוא אמר לו, מה נעשה? יש פה המונים. אז אלישע הנביא אמר לו, איתנו יש יותר. אמר לו, מה איתנו יש יותר? אנחנו שניים, אתה רואה פה אלפים של לוחמים, מה זה יש? איתנו יש יותר? אז הוא עשה לו כזאת תנועה מול העיניים, מה הוא ראה? גדודים גדודים של מלאכים שמקיפים אותם. עכשיו צריך להאמין, זה מצד, היום, אני לא יודע אם צדיקים כמו הרב וזה, אבל רובה דרובה של העולם, כן, לא רואים את המלאכים, לא יכולים לראות את המלאכים, אבל זה קיים. אדם יושב ואומר כל היום תהילי ומתפלל, ואם הוא לא יכול, אז הוא מרגיע את עצמו קצת בשיחות חולין או בשיחות חברים, לא משנה. אפילו, אם יש צורך, יש מה מוזיקל. זה לא עניין שהנפש תהיה מתוחה מדי, כן? זה יש עניין שזה הכל יבוא ברגיעה ובשמחה, הדבר הזה. אבל כפשוטו, אדם בורא מלאכים שהולכים איתו ושומרים עליו. ממש ככה. אז השם, שנזכה שיהיו מלאכים סביב עם ישראל כולו, בכל מקום, בכל אתר. אמן. שהרב יתגלה בכל עם ישראל, בכל התמיד. אמן. אמן. הרב אמר לי, כן, אתה צודק, באמת זה חשוב. אתה צודק, הזכרת לי, זה נקודה חשובה. הרב דיבר מאוד על העניין של החשיבות של תפילה בניגונים. תפילה בניגונים ולהוסיף על זה ריקודים. זאת אומרת, התפילה בניגונים, הוא אמר שזה מבטל גזרות, זה ממתיק דינים, גם עם אדם באופן פרטי או עם ציבור, כמה שיותר באמת להתחזק בדבר הזה. בניגוד 155. מה? כל יום ב-8. אם זה ממש ממש מקום של סכנה, יכול להיות כן, אבל צריך לראות אם זה מקום של סכנה. מצד טילים אני חושב שלא צריך לפחד. אם זה טילים, תראה, כל אחד בהרגשה שלו, אני לא חושב שצריך לפחד אם זה טילים. מה? כן. אני אספר לכם סיפור. היה לפני 30 שנה. סיפור לפני 30 שנה. הייתי בהתבודדות בשדה, ועבר לידי נחש. זה טייל שם, יכול להיות שגם הוא התבודד, הוא עבר לידי פעמיים, שלוש.
אז היה לי ספק, לא הרגשתי פחד, אבל היה לי ספק, אולי מצד ההשתדלות, אני צריך לעזוב את ה... להתרחק מהמקום. בסוף החלטתי, היה לי יותר מדי נעים שם וטוב, אמרתי לו, שהוא ילך, לא אני, נשארתי שם. עכשיו, מיד, מההתבודדות, נסעתי לירושלים, הייתי גר בבני ברק, נסעתי לירושלים לשיעור של האדמו"ר מפוריסוב. אז קצת היה עיכובים בדרך, הגעתי בערך 10 דקות רבע שעה אחרי שהוא התחיל את השיעור. עכשיו, אני בדרך אמרתי, שבדרך כלל הייתי מדבר איתו אחרי השיעור, אמרתי, אחרי השיעור אני אשאל אותו, אני אספר לו את הסיטואציה, אבל אשאל אותו, אז הגעתי, אז כבר, האדמו"ר כבר התחיל את השיעור. ואז הוא אומר, וכי נחש ממית או נחיש מחיה, אלא כל הזמן שמערימים עיניים לאבים שבשמיים, ניצולים. ואז הוא אומר, ואדם הולך להתבודד, הוא לא צריך לפחד מאף אחד, לא צריך לפחד מנחשים, לא צריך לפחד משום דבר. זה היה כזה השגחה פרטית, אבל בכל פעם, אז אחרי זה דיברתי איתו, סיפרתי לו את זה, אמרתי לו, הרב, אני לא שואל אותך כבר שאלה, אני רק מספר לך מה היה, זה כבר, שאלה כבר, אין צורך לשאול. אז הוא אמר לי שהוא עצמו היה 15 שנה מתבודד מהבוקר עד הערב ביערות שמואל הנביא. 15 שנה. זה. הוא היה לוקח ספרים ללמוד, הוא תלמיד חכם עצום. הוא פוסק, דיין, מקובל, אבל הוא היה 15 שנה בזה, ביער. אז הוא סיפר לי שהיה לו איזה סלע שהוא היה יושב על זה קבוע, ובערך 1.5 מטר מהסלע היה חור שנחשים כל הזמן יוצאים ונכנסים. הוא אמר, ואני לא עזבתי את המקום. זה המקום שלי, אתם תכבדו, אני לא עושה לכם שום דבר, אתם תקרבו אליי. האדמו"ר, ככה, הוא צריך לעזור לו הרבה, אבל נפשית, רוחנית, הוא מאוד חזק, אבל עכשיו הוא יושב שבעה על אשתו, הרבנית נפטרה. בשבוע. אולי מחר נזכה, נלך אליו. צדיק מאוד גדול, האדמו"ר. מי זה? האדמו"ר מפוריסוב, רב עקיבא. מה שאני הרבה פעמים אני אזכיר בשם רב עקיבא. כשהייתי איתו בקשר הרבה שנים, אז הוא לא היה אדמו"ר, היה רב עקיבא, הוא לא רצה אף פעם אדמו"רות, היא כפו עליו הר כגיגית, הנקודה הזאת. הוא סיפר לי פעם, שהוא גדל בכלל בשכונת בתי הונגרין, מי שמכיר את זה, זה הלב של מאה שערים. ואבא שלו היה אחד מהצדיקים של הדור, לאבא שלו קראו רבי בנימין הצדיק, הוא היה אחד מהדיינים של הבד"ץ. הוא בן אחרי בן, דור שביעי של היהודי הקדוש מפסיסחה. משפחה מאוד מאוד קדושה, מאוד מאוד קדושה. והוא בחיים שלו בכלל לא ראה את הרחוב. בגיל 23 הוא היה דיין, מורה הוראה, ראש כולל. זה סיפור שהוא סיפר לי את זה. אמר לי שהיה בן 28, בתור דיין, מורה הוראה, ראש כולל. אומר, פתאום הקדוש ברוך הוא לקח לי את כל המוחים, הכל לקח לי, השאיר אותי ככה. אומר, בהתחלה אמרתי, לא, זה טעות, זה לא יכול להיות. אומר, אבל בעטתי באוויר, ככה, האדמו"ר היה. אומר, בעטתי באוויר, שום דבר לא עזר לי. עד שהתחלתי להגיע למצוקה, ואז אמרו לי, תלך לדוד שלך. דוד שלך מבין במצבים האלה. דוד שלו קראו לו רב אושר פריינד. מי ששמע, הוא היה אחד מהצדיקים הגדולים של ירושלים. היה לו אלפים של חסידים, רב אושר, היה מאוד מאוד ידוע. אז הוא הלך לרב אושר וסיפר לו, היה דוד שלו, הלך וסיפר לו את זה. אז הוא סיפר לי, אמר לי, רב אושר אמר לי, עקיבא, שלא יעזור לך שום דבר, לך עכשיו לשדה ותתחיל לצעוק על החיים, תתחיל לצעוק שיהיה לך חיות, תתחיל לבקש. עכשיו הוא, כל החינוך שלו זה תמימות ופשיטות. הצדיק אמר ללכת לשדה, 15 שנה הוא הלך. 15 שנה הוא היה הולך מהבוקר עד הערב, עזב את הכולל, עזב את הכל, רק שם. באמת חזר עם מוחין מיוחדים מאוד מאוד. הוא היה אחד הראשונים בלב העדה החרדית שקירב רחוקים.
זה אז, אני מדבר איתך לפני 30-40 שנה, מתוך עומק העדה החרדית לא היו מקרבים בעלי תשובה. הם לא ידעו מה זה בעלי תשובה, הם היו, זה לא כמו היום, היו מאוד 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 רחוקים, מאוד רחוקים. בן אדם שמעולם לא יצא, אבא שלו, רבי בנימין, מעולם לא יצא מאה שערים וזה. לחתונות של הנכדים שלו הוא לא היה הולך, אם זה היה מחוץ ירושלים. אני זוכר את זה, אני הכרתי אותו, את רבי בנימין. אדם מופלא בתארה שלו, בטוב שלו. ורבי בנימין, הוא לימד את הבנים שלו, בפרט את רבי עקיבא, שצריך לקרב את הרחוקים. שצריך לדעת, זה היה הפוך לגמרי לגמרי מהשכל של זה. ורבי עקיבא קיבל את זה, האדמו"ר מפורסם קיבל את זה בשדה. בשדה הוא קיבל את הנקודה הזאת מאוד חזק. מאוד מאוד חזק הוא קיבל את זה. זה ממש היה פלא. הוא אחד החלוצים. הרב והוא, הם באותו גיל. הם למעשה היו שניים הראשונים, היה עוד אחד אחריהם. אחר כך טוב, לאט לאט התחילו עוד, אבל שהביאו בעלי תשובה לאזור מאה שערים. לפני 33 שנה, היה לי שיחה איתו. ואז הוא אמר לי, דיבור שאני 30, אני מאז שהוא דיברתי, אני הולך עם השיחה הזאת. הוא אמר לי ככה, אמר לי, עניין של המשיח זה עניין של אמת. מה הכוונה? לכל אדם יש בתוך הלב שלו עמוק, בלי שהוא יודע, כל מיני דברים. לטוב ולמוטב. יש לו דברים טובים ויש לו גם דברים לא טובים. ועניין של משיח בן דוד, הוא גם אמר על זה הרבה, הסביר על זה בדרך של תורה. עניין של משיח בן דוד זה שהכל יצוף החוצה ויהיה על השולחן, וכל אדם יצטרך לבחור. כל אדם יראה שיש לו טוב ויש לו גם לא טוב, ואדם יצטרך לבחור. ואז הוא אומר לי, שיתחיל הבירור הזה, אז לפני 33 שנה זה כמו נבואה להגיד את זה, כי זה לא היה המציאות בכלל. ושיתחיל המצב הזה, הוא אמר לי, אתה תראה. יתחילו אנשים לרוץ מרחוב יפו, יפו בירושלים זה דיזינגוף של תל אביב. יתחילו אנשים מרחוב יפו לרוץ לכוללים. מכוללים יתחילו לרוץ לרחוב יפו. אתה לא תבין בכלל מה הולך. ואז היה לו חוש הומור. אמר לי, אתה תראה אנשים עם פאות שמסובבים סביב הגרטל שלהם, השטריימל יגיע עד לעננים, יתחילו לרוץ למועדונים, ככה אמר לי. ומהמועדונים ירוצו לכוללים. ואתה תראה, וכל זה למה? כדי שהכל, האמת תהיה על השולחן. יהיה לך את הרע הכי גדול בעולם, אבל תהיה אמיתי איתו. אל תשקר. הוא אמר, סוד משיח בן דוד זה אמת. לכן דוד עצמו עבר את כל זה. היה לו מחשבה אחת של לפי מדרגתו, משהו לא נכון, אז תיכשל בבת שבע. היה לו הרבה דיבורים על הנקודה הזאת. היה סיפור אצל אלמוג, זה היה לפני יותר מ-30 שנה. הרבה בעיר, עד עכשיו שהוא הרגיש לו טוב, הרבה צדיקים היו באים, אני זוכר בשיעורים שלו, האדמו"ר מספינקה, טוב, הדר מספינקה היה ממש תלמיד שלו, אבל הרב מורגנשטרן ועוד, היו שוב בשיעורים. זה צדיקים גדולים. אז הוא היה ידוע ש... הוא קיבל מוכן. בא אליו ראש ישיבה, סיפור שאני יודע את זה מבפנים. בא אליו ראש ישיבה ואמר לו, אני רוצה להתאבד. שאל אותו למה? אמר לו, עברתי את העבירה הכי חמורה של התורה. אמר לו, מה? אשת איש. נכשלתי באשת איש. אה, אמר. אז אמר, אדמו"ר, הוא ישב אצל האדמו"ר בבית. אדמו"ר אמר לו, הוא הביא את הספר פרי הארץ ואמר לו, עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. לפני זה, לא היה לך סיכוי לתקן ולחזור בתשובה. ריחמו עליך משמיים, עכשיו יש לך סיכוי לחזור בתשובה. אז אמר לו, לפני זה לא היה לי סיכוי, ועכשיו יש לי סיכוי, אחרי שעברתי כזה דבר? אמר לו, כן. אז אמר, הסביר לו, אמר לו, תדע לך, אם קרה כזה דבר, כל התורה שלמדת ולימדת, זה הכל גאווה, ואתה לא ראית את זה. הקדוש ברוך הוא הוריד אותך לשאול תחתיות, שתראה כמה גאווה יש בך. עכשיו, תודה על האמת, ותתחיל לחזור בתשובה. ואז יש לך סיכוי. זה הדעת של פרי הארץ? מה? זה הדעת של פרי הארץ? בפרי הארץ זה חזק הנקודה הזאת, כן. לא, זה לא רק פרי הארץ, אבל בפרי הארץ זה חזק.